ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. רוצה לדבר על הלכה שאני נשאל בה בתקופה האחרונה פעמים רבות, ותת עליה התייחסות, שיש לה גם כן, אז הזכור בפרט השבוע הזה, לקחת או לא לקחת שלל במלחמה. אנחנו בתוך מלחמה, צריך ללמוד את ההלכה הזאת. זו שאלה שהרבה שנים, תחשבו, על אלפי שנים לא דנו בשאלה. כי מזמן מתתיהו, מזמן יודעת, בר כוכבא, לא היה מלחמות שעם ישראל ניצח את אויביו. ולא נשאלה השאלה, האם מותר או אסור לקחת שלל. לכאורה שאלה פשוטה, תכף תראו שזה בכלל לא פשוט. וזו שאלה שאני נשאל פעמים רבות מחיילים, האם מותר לקחת שלל. למשל, כמו שכולנו יודעים, גם בעזה, אבל לא רק, צה"ל משמיד בתים, משמיד שכונות, ויש מקומות שלא משמידים את השכונות, אז מעלים אותם באש. אז אומר לי חייל, כבוד הרב, לפני שאני מדליק את הגפרור, לפני שאני אספר 10, 9, 1, לוחץ על הכפתור, יש שם שעון, אני יכול לקחת אותו? מה הדין? מותר, אסור, מזכרות וכן על זה הדרך. אז השבוע בפרשה, פרשת ויחי, כתוב בברכה שמברך יעקב אבינו את השבטים, אז מברך את בנימין, בנימין זאב יטרף, בבוקר יאכל עד ולערב יחלק שלל. אז אומר הרד"ק, בני בנימין היו חזקים, גיבורים ואבירי לב ובעלי מלחמה. רש"י מסביר, וניבא על שאול שיהיה נוצח באויביו סביב, שהוא היה משבט בנימין, שנאמר בשאול לכד המלוכה על ישראל, וילחם סביב בכל אויביו, במואב ובבני עמון ובאדום ובמלכי צובה, צובה הכוונה סוריה, ובפלישתים, ובכל אשר יפנה ירשיע. אז בבוקר יאכל עד, מה זה, עד זה ביזה, כן? כמו התרגום, הדעה, כן? ולמה בבוקר? הוא המלך הראשון שעמד בתחילת בוקרן וזריחתן של ישראל. ככה אומר רש"י. הבוקר של עם ישראל, האור של עם ישראל, הזריחה של עם ישראל, זה שאול המלך. וזה בבוקר יאכל עד, הם מחלקים את השלל. ומה זה לערב יחלק שלל? לערב אף שתשקע שמשם של ישראל, על ידי נבוכדנצר שיגלם לבבל, יחלק שלל. מרדכי ואסתר שהם מבנימין, יחלקו את שלל אמן, שנאמר, הנה בית אמן נתתי לאסתר. אז אמן זה שלל. ולמרות ש... תכף נראה שבזמן מרדכי ואסתר כתוב 3 פעמים ובביזה לא שלחו את ידם, ותכף נראה גם למה, למרות שהציווי היה שללם לבוז, כך היה הציווי של אחשוורוש, הם לא שלחו את ידם, יהיה נראה למה, אבל 3 פעמים מודגש הסיפור שמרדכי מקבל את בית המן. ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה את בית המן צורר היהודים. הביטוי צורר היהודים זה ביטוי נדיר במגילה. זאת אומרת, הוא מופיע במגילה בסוף, בהתחלה ופה. להדגיש, אם הוא צורר היהודים, תראו מה קרה לו. כמו שתלו אותו, כן? ותשם אסתר את מרדכי על בית המן. וכשאסתר באה לבקש אחר כך לתת גם מחר, אומר המלך לאסתר, הנה
בית המן נתתי לאסתר, ואותו תלו על העץ על אשר שלח ידו ביהודים. זאת אומרת, נתינת בית המן היא שוות ערך לזה שתולים את המן על העץ. שכולם רואים, אל תתעסקו עם היהודים. הרי זה מטרת המלחמה, נכון? מה מטרת המלחמה עכשיו? לומר לכל זב ומצורע, תיזהר, אל תתעסק איתנו. תתעסק איתנו, נחריב לך את העיר שלך. נחריב לך את המקום שבו אתה גר, נפשיט אותך עם עשרות עונות שחומר לב. תיזהר, אל תתעסק איתנו. זה המטרה. לכן, למרות שבביזה לא שלחו את ידם, הם נזהרים, אבל דבר כל כך מרכזי, בית המן. איפה נמצא בית המן? בית המן נמצא ברחוב הראשי. זה בית גדול, מפואר, מכובד. כתוב שכש... המן לוקח את מרדכי ברחוב העיר, נכון? אז כתוב שכשהוא עובר ברחוב העיר, ברחוב הראשי של העיר, רואה בת של המן, אחד לוקח מישהו על סוס ברחוב העיר, אמר, בטח אבא שלי על הסוס, ובטח מרדכי מוביל אותו. אז הבית של המן היה ברחוב העיר. וכשברחוב העיר, במקום הכי מכובד, הבית הכי יפה והכי עשיר, עובר למרדכי, כולם מבינים. מבינים את המשמעות, וזה כמו שאותו תלו על העץ. באמת התורה בהרבה מקומות אומרת, ואכלת את שלל אויביך. זה מזכירה כמה פעמים. אפשר להזכיר את כל המקומות, אבל למשל, כי תקרב אל עיר להילחם אליה וקראת אליה לשלום, ואם הם לא יסכימו, ונתנה השם אלוהיך בידיך, והקיט את כל זכורה לפי חרב, וכל אשר יהיה בעיר, כל שללה תבוז לך, ואכלת את שלל אויביך, אשר נתן אדוני אלוהיך לך. מכאן למדו הלכה, שכאשר נכנסים חיילים, בתוך שטח האויב, מותר להם לאכול את האוכל של האויב. אפילו קוטלה דחזיר. מאיפה למדו את זה? מכאן. מהפסוק הזה. שאפילו לאכול טרף. מה, למה? תאכל כשר? לא. זה שאתה אוכל את האוכל שלהם, זה כי לחמנו הם. זה סוג של חלק מהכיבוש. וככה התורה מדגישה גם על סיחון ואוג, שכתוב שבני ישראל יורשים את סיחון ואוג, אבל לא רק יורשים אותם, אלא גם יורשים אותם. וירשו את ארצו, נאמר על סיחון. ועל אוג, וכל הבהמה ושלל הערים, בזונו לנו. חכמנו אמרו, מה זה בזונו? גם בזזנו, אבל גם לסוג של ביזיון לסיחון ואוג. כן? ועוד אומרת התורה במקום אחר, והיה כי הביא אחד, נולך על ארץ אשר נשבע לאבותיך, לאברהם יצחק יעקב לך, ערים גדולות וטובות אשר לא בנית, ובתים מלאים כל טוב אשר לא מילאת, ובורות חצובים אשר לא חצבת, כרמים וזיבים אשר לא נתת, ואכלת ושבעת. ככה התורה מדגישה, כן? יש חרם על דבר אחד, על בתי עבודה זרה שלהם. אחריהם תחרימם, מסבכותיהם תיטוצו, מצבותיהם תשברו וכו'. ולכן התורה מפרטת בצורה מורחבת איך בני ישראל שוללים את מדיין. גם שוללים אותם, גם מכשירים את הכלים, ויש שם התיאור, ויקחו את כל השלל, את כל המלכוח, בדם ובהמה, ויביאו אל משה ואל אלעזר הכהן. וכו', מניחים את כל השלל לפניהם, ומשה ואלעזר לוקחים את הכל, והם מחלקים חצי ללוחמים, וחצי לעם. כמה היחס בין הלוחמים לבין העם? כמה היחס? 1,000 במטה, אז 12,000 חיילים, מול 600,000, נכון? אז כמה זה יוצא? 1 ל-500. זאת אומרת,
אחד חלקי 500 קיבלו חצי, והשאר קיבלו עוד חצי. וזה מוצדק. הלוחמים, מגיע להם, נכון? סיכנו את חייהם, סיכנו את נפשם, התאמצו מאוד, קיבלו, מגיע להם על הכל. גם כשהם צריכים להפריש תרומה. אז אנשי המלחמה נותנים לכהנים אחד חלקי 500, והעם נותן אחד חלקי 50. גם בתרומה שהם נותנים, הם נותנים פחות. גם בקבלה הם קיבלו פי 500, וכשהם נותנים, הם נותנים עשירית עם מה שהם נותנים. אבל זה מדובר לגבי הבקר והצון, לגבי הרכוש, מה שנקרא הנייד, בזה נאמר, אנשי הצבא בזזו איש לו. את כל דבר שהוא דבר נייד, חוץ מבעלי חיים, כן? דוממים, כל אחד יכול לקחת מה שלקח שלו. אז יש שלל, מותר לקחת שלל, כמו שהתורה אומרת שזה חתך השלל. אנחנו רואים אצל אברהם אבינו שאברהם אבינו לא רצה לקחת שלל. לא הסכים. למה הוא לא הסכים לקחת שלל? נקרא קודם כל את הסיפור של אברהם אבינו. זה מדובר על סדום ועמורה, נכון? שם כתוב שמלך סדום, חמשת המלכים, ארבעת המלכים, הם שובים את סדום ואת עמורה ולוקחים את כל הרכוש, ואברהם לא יכול לעמוד, לא תעמוד אדם רעך, זה בן אחיו, אז הוא הולך וישב את כל הרכוש, וגם את לוט אחיו ורכושו אישי, וגם את הנשים ואת העם. ואז אומר לו מלך סדום, ובצדק, תן לי הנפש, והרכוש כך לך, יש לך. למה הרכוש כך לך? יש בזה כלל מעניין, הלכתי, יש בזה הרבה מאוד נפקמינות. אומרת הגמרא במסכת בבא קמא, שיירה שהייתה מהלכת במדבר, ועמד גייס וטרפה. באים שודדים, נתנפלים על השיירה במדבר. ועמד אחד מהם והציל, הציל האמצע. הפירוש, בא מישהו, נלחם עם השודדים, הציל, אז כל אחד יקח את שלו. נניח, השודדים לקחו את כל הרכוש של כל השיירה, ומישהו התנפל עליהם, אז כל אחד חוזר ולוקח את רכושו. זה נקרא הציל האמצע. כן? אבל אם הם התייאשו, והוא אומר, אני לוקח את זה לעצמי, אני אלך את זה כאן, אתם כבר התייאשתם, נכון? לקחו, אתם הלכו. אתה אומר, אני מודיע לכם. הוא אומר, אני הולך להסתכן, אבל אני יודע, אם אני מסתכן, זה שלי. לא, תיקח. זה שלא. הרי זה מה שקרה פה, נכון? הרכוש היה של סדום. באים ארבעת המלאכים, לוקחים, הולכים אותו עד חובה של משמאל לדמשק. מלך סדום נשאר במקומו, הוא לא רודף אחריהם. זאת אומרת, הוא התייאש. תראי שאדם מתייאש מן הרכוש שלו, ומישהו אחר, אז זה כבר לא שלו. כשבא אברהם ולוקח את הרכוש, זה הרכוש של אברהם? כן? אומר אברהם, נכון, זה שלי, אבל אני לא רוצה. לא רוצה את השלל הזה. בלעדיי, אומר אברהם, רק אשר אכלו הנערים, וחלק האנשים אשר הלכו איתי, הנער אשכול וממרה, הם יקחו חלקם. למה? אני לא יכול להיות נדיב על חשבונם, כמובן, נכון? ואברהם אומר, נשבע, הרימותי ידי אל השם, אל עליון, קונה שמיים וארץ. הוא נשבע. למה הוא נשבע? אם יחוט ואצרוך נעל, ואם אקח מכל אשר לך, ולא תאמר, אני השארתי את אברהם. למה אברהם כל כך תקיף, נשבע, זה שלי. הנה אני נותן, הנערים יקחו את חלקם, אומר החידה, זה שהוא אומר, הנערים יקחו את חלקם, זאת אומרת זה שלו. איך אתה יכול לתת להם, זה לא שלך? זה שאתה אומר, הנערים יקחו את חלקם, זאת אומרת זה שלך. כן? אז למה אתה לא לוקח? שאלה, לא? התשובה, אומר הטור על בראשית, אומר את זה, משום של ממונם של אנשי סדום, זה ממון מגעיל.
מלך סדום רשע, ולא רצה להנות מהמון אדם רשע. כמה גזל יש שם, כמה שוד יש שם, כמה שפיכות דמים, כמה אכזריות, כמה פשע. זה מגעיל. אומר אברהם, מה אני אקח מה? אני אקח מהממון של ה... הרי זה בדיוק הפך מכל מה שאני מחנך, חסד ולתת ואלה הפך. מה, אני אקח מהרכוש הזה? חוד שמותר. דומה למה שכתוב על עיר הנידחת. כתוב, הקטע כה את יושבי העיר ההיא לפי חרב, אחרם אותה ואת כל אשר בא, ואת בהמתה לפי חרב, ואת כל שללה תקבוץ אל תוך רחובה, ושרפת באש את העיר ואת כל שללה, כליל, תל עולם לא תיבנה, ולא ידבק בידיך מאומה מן החרם. למען ישוב השם מחרון אפו, ונתן לך רחמים ורחמך וירבך כאשר נשבע לאבותיך. בקיצור, זה כל כך מתואב, שאברהם לא מוכן לגוע ברכוש לסדום אפילו לא במקל. לא רוצה כלום, מחוט, אפילו לא חוט, כלום. מחוט והצוח נרץ, הוא נשמע, לא רוצה לגוע בתואבה הזאת. שמעתי כמה אנשים שאמרו לי, כבוד הרב מותר אסור, זה תואבה. לגוע בזה, זה פשוט תואבה בעינינו, תואבה. ואנחנו מוצאים דבר דומה במלחמת שאול בעמלק. אומר שמואל לשאול בציווי השם, לך והכית את עמלק, והחרמת את כל אשר לו, ולא תחמול עליו, והמת מאיש ועד אישה, מעולה ודלק משור ועד צב וגמל עד חמור. איפה יש מצווה כזאת? התורה אומרת, תמחה את זכר עמלק, נכון? מה זה תמחה את זכר עמלק? תמחה את האנשים. איפה יש מצווה להרוג שה וחמור? אין מצווה כזאת. כשתורה אמרה תמחה את זכר עמלק, זה רק את האנשים. לא משה וחמור. בטח לא את הרכוש, הנייד, נכון? וכמו שכולנו יודעים, שאול לא קיים את המצווה. ומגיע אליו שמואל ואומר לו, למה לא שמעת בכל השם? ואתה אל השלל, ואתה שרה בעיני השם. כן? אז אומר לו, שאול, זה... רצינו להקריב עולות וזבחים. אז הוא אומר לו, החפץ להשם בעולות וזבחים, כשמוע בכל השם. יען מאסת את דבר השם, וימאסך ממלך. זאת אומרת, זה הרגע שבו הקדוש ברוך הוא מפסיק את מלכות שאול. למה? כי הוא לקח שלל. מה הרע בזה? הרי זה לא המצווה. המצווה אמרנו היא למחות את זכר עמלק. אין מצווה. התורה לא ציוותה לקחת משור ועצה, מגמל ועד חמור. אבל זה ציווי נקודתי במקום הזה. אתה מלך, פעם ראשונה יש מלך לישראל. פעם ראשונה שיש מלך לישראל. היה מלחמת עמלק ביציאת מצרים, הייתה מלחמת עמלק בערד, אבל זה לא היה מלך. והמצווה היא להמליך מלך, להחריד זרוע של עמלק, ולמנות בית הבחירה. פעם ראשונה שעם ישראל מקיים את המצווה זה עכשיו. אז תעשה את זה בהידור. הוכחה לכך, יש מהסיפור של ציקלג. ציקלג זה הייתה עיר שבה בתקופת שאול דוד גר. כשדוד הרי ברח משאול, אז הוא הולך לגור בציקלג. ויש שם התיאור שכשדוד גר בציקלג, הוא נמצא כאילו תחת חסות אחיש מלך גת. גת זה המקום היחידי שנאמר עליה מלכות, כן? מלך, מלך גת. יש שם מלך, והוא נמצא שם. והפלישתים נערכים למלחמה בשאול, ובאים כל
שרני פלישתים, אומרים לו, אחי, שמע, כשתגעת לקחת יהודי, לבגוד בך, הוא יתהפך עליך באמצע המלחמה, אומר לו, אחי, שתלך. אחיש משחרר את דוד, דוד חוזר לבית שלו בצקלג, והוא רואה שהעמלקים פשטו על צקלג וישרפו אותה באש, וישבו את האנשים אשר בא מקטון ועד גדול לא המיתו איש, וינהגו וילכו את דרכם. ואז דוד רודף אחרי העמלקים, ולא הוא מוצא איזה נער אחד שהם זרקו בדרך, הוא נותן לו לאכול, לשתות, מספר לו איפה נמצאים, נופל עליהם, מכה אותם, ומשחרר את כל האנשים, וגם לוקח את כל השלל. היה שם הרבה שלל, כן? איך יודעים שהיה הרבה שלל? כי מתחיל ויכוח בין הלוחמים. הלוחמים אומרים, רגע, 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 אנחנו נלחמנו, לנו מגיע. באים האנשים האחרים שישבו על הכלי, אומרים, רגע, מה זאת אומרת, מה איתנו? אומרים, אתם לא נלחמתם. ואז כותב דוד, כחלק היורד במלחמה, וכחלק היושב על הכלים, יחדיו יחלוקו. אולי לא אותה כמות, אבל גם הם יקבלו. סוף סוף, גם הם חלק מהמלחמה. והאם היום הוא ומעלה, וישימה לחוק כל משפט וישראל עד היום הזה, על זה אומרת הגמרא, לא מהיום ההוא ועלה, אלא ומעלה. מאיפה הוא למד את זה? מאברהם אבינו. כשאברהם אבינו נתן לענר אשכול וממרי, שישבו על הכלים, נתן להם גם כן חלק מהשאר. אז גם הוא, אותו דבר. אבל העיקר הוא שדוד נותן חלק מהפלה לזקני יהודה. וישלח מהשלל לזקני יהודה לרעהו לאמור, הנה לכם ברכה משלל אויבי דוד. זאת אומרת, כן לוקחים את השלל. יש, הנה, זה המלאכים. איך לקחו המלאכים? איך לקחו את השלל מהמלאכים? אבא אומר, מותר לקחת שלל מהמלאק. אין איסור לקחת שלל מהמלאק. רק במקרה של שאול היה ציווי מיוחד. אבל פה לא היה ציווי. אז פה היה מותר לקחת. כן? מה שחשוב עוד לדעת, שכאן דוד מכה את המלאק, וכשהוא חוזר מלהקות את המלאק, באותה שעה בדיוק, כשהוא מכה את המלאק, באותה שעה שאול נופל לחלל בהר גלבוע, הר גלבוע. זאת אומרת, מה ששאול לא עשה בתור מלך, מתיישם על ידי היורש שלו. בזכות זה שדוד מכה את המלאק, אז הוא זוכה למלכות. כי אין מלכות נוגעת בחברתה אפילו כבלונימה. איפה עוד מצאנו את הסיפור שלא הזכרנו מקודם, את מרדכי ואסתר, זה גם המלאכים. אז באמת כותב רבנו בחיה, למה בזל שלחו את ידם, מה שפור שכולם אומרים, מכיוון שזה היה מזרע המלאק, לא רצה לגוע בדבר הזה, כן? אבל רשי אומר סיבה אחרת. למה בבזל שלחו את ידם? שראו לכל שלא נעשה לשם ממון. אין לנו פה אינטרס כלכלי. כל המלחמה היא עניינית. מדובר פה באויבים שרצו להשמיד, להרוג ולאבד, אנחנו מחסלים אותם. במקום אחר, כותב רש"י, שלא ייתן המלך עין צרה בממון. לא חסר לו לחשבורש כסף, אבל אוהב כסף, כידוע לא יסבע. והוא יראה שהיהודים לוקחים המון, אולי הוא יתחרט. אומר מרדכי, אל תיגעו. אחד המקורות שחכמנו אמרו, שאסתר ברוך הקודש נאמרה, מאיפה יודעים? מהפסוק הזה. הוא בביזל, שלחו את ידם. איך אתה יודע? שמישהו עבר, ראה איזה משהו שם בכיס. כל היהודים, בכל ה-127 מדינות, בכל עיר ובכל כפר ובכל מקום שהוא, אף אחד לא לקח סיכה. איך אתה יודע?
מכאן שאסתר ברוך הקודש נאמרה, ככה אמרת הגמרא. אחרת איך אתה יודע את זה? ולמה לקחו סיכה? כי כולם הבינו שהמלחמה הזאת היא מלחמה להשם. היא לא מלחמה אישית. זה לא אינטרס שלנו, לא חיפשנו רכוש. שלא יהרגו אותנו. אני מסביר את הסיפור הזה כדי להבין שלפעמים אנשים שואלים לגבי המלחמה הזאת, כן לקחת שלל, לא לקחת שלל, מותר, אסור. אז יש מקרים, אתם רואים כולכם, שיש מקרים שלקחו שלל. יש מקרים, לא לקחו שלל. אז ראיתי מישהו אומר שזה הבדל, תלוי בדקות, במקרה. יש מקרים בחוץ לארץ, אם תיקח שלל, אחשוורוש, הקטע עבדה אחשוורוש שלנו. אנחנו את העבדה אחשוורוש. אבל אתה רואה שזה לא מדויק, כי למשל כשיהושע בן נון כובש את הארץ, הוא אומר על יריחו לא לקחת שלל, נכון? כך הוא מזהיר. ורק אתם שמרו מן החרם. פן תחרימו ולקחתם מן החרם ושמתם את מחנה ישראל לחרם ואכלתם אותו. וכל כסף וזהב וכלי נחושת וברזל קודש הוא להשם. אוצר השם יבוא. זאת אומרת, הם לא משמידים את הכל, כמו שהיה אצל העמלק, שאמרו, טוב, נקריב קורבנות. לא. פה, ביריחו, זה בסדר. למה זה בסדר? אומר הרד"ק, אמר יהושע, יריחו כבושה תחילה לארץ ישראל. נוציאנה תרומה. כאישה הזאת שמפרשת חלתה מתחילת העיסה. כמו שיש לנו ביקורים. נכון? מה זה ביקורים? הפרי הראשון שהוא צומח בעץ, קודש להשם. נולד בכור, קודש להשם. ראשית הראשיתכם, קודש להשם. אומר יהושע בן נון, העיר הראשונה, קודש להשם. זה שונה. במקרה של סדום ועמורה, זה מתועב. ולא ידבק מידיך מאור מן החרם. מרוב שזה מתועב סדום ועמורה, לא רוצה אברהם לגוע במחות והצרוכנל. זה סיבה אחת. פה זה סיבה אחרת. פה ביריחו, הטעם הוא, כי זה דבר ראשון. הוכחה לזה, שהעיר השנייה שהם כובשים, האי, שם כתוב מפורש, ועשית עליי ולמלכה, כאשר עשית ליריחו ולמלכה, רק, יש הבדל, שללה ובהמתה תבוזו לכם. שים לך עורב לעיר מאחריה. זאת אומרת, במקרה של יריחו, זה סיבה אחת. סיבה שהיא, אומר הרד"ק, כמו ביקורים. זה לא אסור, להפך, זה קודש להשם. לעומת זאת, אצל עמלק, בפעם הראשונה שבה שאול נלחם בעמלק, אומר, אל תיגע בכלום. כמו אצל אברהם, לא, זה מתועב, כן? אבל באמת צריך להבין, יש כנראה עוד סיבה. מי שקורא את ספר מכבים, אז יש שם בתיאור של קרב מאוד מעניין. אחד הקרבות הראשונים של יהודה, זה אחרי המפלה הראשונה של צבא יוון, אנטיוכוס שולח את גורגיאס, לא יודע איך קוראים את זה, ככה, גורגיאס. הוא שולח אותו לדכא את המרד, והוא מביא 40 אלף רגלים, ועוד 7,000 פרשים, הם מתקרבים לירושלים ומגיעים לאזור לטרון, אמאוס, כן? כל כך הם היו בטוחים שהם מנצחים את יהודה, הביאו אותם סוחרי עבדים,
אמרו בואו בואו נמכור לכם בזול. הצבא של יהודה נמצא פה קרוב, נבי סמואל, במצפה. הוא עומד שם, הוא רואה את הצבא של היוונים מתקרב, ויהודה היה חכם, וזה אחד הקרבות הכי נלמדים אצל יהודה. הוא רואה את כל הצבא הגדול מתקרב, ואז הוא בלילה במסע לילי יורד לכיוון הטרון. באותה שעה שהוא יורד לכיוון הטרון, גורגיאס, או איך שקוראים לו, לוקח צבא איתו, ולוקח את בחירי הלוחמה, והוא עולה לתפוס את יהודה למעלה, מה שנקרא נבי סמואל, במצפה. וכך גורגיאס, 5,000 איש ו-1,000 פרשים, בחור, מה שנקרא סיירת מטכ"ל שלו, וישא המחנה לילה, לנפול על מחנה היהודים ולהכותם פתאום, ובני המצודה לא למורה דרך. אבל יהודה היה יותר חכם ממנו, חכם על החכמים. והוא בלילה יורד לכיוון המחנה של גורגיאס, ובבוקר הוא תוקף את המחנה של של האנשים החלשים יותר, כי את הסיירות ואת הכוחות המיוחדים גורגיאס לקח איתו כדי להתנפל על מחנה יהודה, והם שורפים את המחנה ואתגרו ואינגפו את הגויים והאנוסו לבקעה, והמאסף לא נפל בקרב, והרדפו אחריהם עד גזר ועד שדות אדום ואשדוד ויבנה, והפלו מהם כ3,000 איש. ואז יהודה שב מהמחנה ויאמר לעם, אל תחמדו את השלל, כי מלחמה נגדנו. אני מבין שיש לכם, לא היה להם, הרי בקושי היה להם נשק. אז כל אחד אומר, אני אקח איזה חרב, אקח איזה חנית, אקח איזה מגן, אקח... אומר להם, לא. אם אתם עכשיו תחמדו את השלל, מתח הקרב יורד. הרי חלק גדול מההכנה לקרב, זה הדיבורים שהוא מדבר איתם גם במצפה, וגם שהוא מדבר איתם לפני שהם מסתערים על המחנה של היוונים. אם בתוך כדי קרב הם פתאום עטים על השלל, הראש שלהם במקום אחר, אפילו שמדובר בנשק, המתח יורד, ומחכו. ואז הצבא היווני קולט שהם עשו להם תרגיל, והם מתחילים לרדת, ובני ישראל במקום לקחת שלל, הם שורפים את המחנה, מעלים אותו באש. ויראו כי נגפו ושורפים את המחנה, כי השן נראה גילה את אשר נהיה, וכאשר ראו את אלה והיבהלו מאוד, וכאשר ראו את מחנה יהודה בעמק נכון לקרב, ולא עסוק בשלל, והבריחו כולם אל ארץ פלישתים. הם בורחים, כל המחנה של 40,000 מה שנשאר ממנו, בורח לארץ פלישתים. ויהודה שב לבוז את המחנה, וכך זהב רב וכסף, את חלת ברגמן, ורכוש גדול, ובשובם שרו להשם בתשועה גדולה. אז יש משהו בלקיחת שלל, שהוא שובר את המתח הקרבי. אני יודע את זה כשכמה פעמים אנחנו מבקרים במחנות הצבא, אתה רואה שהקצינים מאוד מאוד דרוכים, שהחיילים לא ישברו, כי המתח, המתח החיובי שנמצא בלוחמים הוא בשיאים. הם כולם שם, המשפט הכי מרכזי בצבא היום זה, ארדוף אויבי ואשיגם, ולא אשוב עוד כלותם. הם כולם אוחזים במידתו של דוד המלך עליו השלום. ואני זוכר כמה פעמים שהם היו ככה בהתרעננות, אומרים המפקדים, לא יוצאים הביתה. למה לא יוצאים הביתה? תצא הביתה, תשמע את ההוא מדבר ככה ואת כל הוויכוחים, הוא יחזור לצבא חצי כוח. אין רדיו, אין פלאפון, אין כלום. שלא תשמע את ההבלים שמדברים בקפלן. שלא ישברו את רוחך. כי בצבא כולם יחד.
תלך לשם, הכל מחלוקת. אז הם ממש נלחמים על זה שהחיילים, לא נתפרק להם המתח על הלחימה. מאוד, זה הדבר שהכי מעסיק אותם. ואולי זאת הסיבה שבגללה, אומר שמואל השאול, אל תיקח את השלל של המלאק. שלא, זה המלחמה, זה המלחמות הראשונות של, זה המלחמה הראשונה של שאול, המלחמות הראשונות שלו. שהתרגלו להילחם, ולא שהעיניים שלהם יהיו נתונות. סיפר לי פעם חבר שבמלחמת לבנון הראשונה, אנשים נסו, נכנסו ללבנון, מישהו, כל שני לבנונים פעם, היו אוהבים מכוניות פאר, אומר, ועשה שם טור טנקים בתוך אחת העיירות, ומישהו אמר, תראו איזה מכוניות יפות, תראו איזה זה, פתאום כולם יוצאים, מורצים את הראש מהטנקים, זה מסתכל על האוטו הזה, וזה כמה זה עולה, ואיזה שנה זה, ואומר למפקד, תעצרו רגע, תקחו את ההגה ימינה, אתם נוסעים על כל המכוניות, הופכים אותם לפיתה, טנק עולה על מכונית, לא משנה איזה... מרצדס או פיאט, זה לא משנה. כולם אחרי נסיעה הופכים להיות מגש. למה זה? לא בשביל, זה בשביל תוציאו מהראש את, את השטויות. יש, יש פה דבר מרכזי, אתם בקרב שהעיניים שלכם לא יוסטו לשום דבר. שתהיו מוקדים כולכם במטרה. יש פה מטרה להילחם. לא שלל כזה, לא שלל אחר, כמו שיהודה אמר לחיילים שלו, ברוב גאונותו. אדם הולך על השלל, הוא... אבל ברגע שאדם דרוך, ממוקד מטרה, הכל מסודר לו מול העיניים, אז הוא יכול להצליח. ויש באמת שאלה הלכתית, אני מספר לכם. האם, למי שייך השלל? האם השלל שייך למדינה, והיא מחלקת אותו, או שהוא שייך לחייל שכבש, חייל יחס לבית, כבש, שלא, למי שייך? יש בסיפור של מדיין כתוב, שהלוחמים, ויביאו אל משה ואל עזר הכהן, ולעדת בני ישראל את השבי ואת המלכוח ואת השלל, אל המחנה, אל ערבות מואב, אשר על ידי יריחו. אומר רש"י, לא פה, בשיר השירים, הוא כותב, ואף על הגזל לא נחשדו, שעיד עליהם הכתוב, ויקחו את כל השלל ויביאו אל משה, ולא הבריח אחד מהם פרה אחת או חומר אחד. זאת אומרת, למי זה שייך? האם זה שייך לחייל? או זה שייך... למשה רבנו, לעזר הכהן, עדת בני ישראל. לפי הפסוק, שהפסוק אומר, לא הבריח אחד מהם פרה אחת או חמור אחד, זאת אומרת, השלל שייך למשה ואהרון. אהרון לא היה קיים שם, למשה ולעזר. השלל שייך לעדת בני ישראל. כך גם כותב הרמב״ם. וכל הממלכות שכובש, הרי אוצרות המלכים למלך. ושאר הביזה שבוזזים, בוזזים ונותנים לפניו. והוא נותן מחצה בראש. מה זאת אומרת? הציבור, הוא, זה לא הפרט, כן? המדינה לוקחת מחצה בראש, ומחצית הביזה בו חולקים אותה לכל אנשי הצבא, ביחד עם העם, ויושבים על הכלים, שנאמר וכו'. זאת אומרת, השלל שייך למדינה, כן? ואם באה המדינה ואומרת, השלל שייך לי, אף אחד לא לוקח. לא רוצה שתקרא. לא רוצה שמחזור לך משהו, יתנה לך מה שאתה צריך. שלא ייווצר מצב שהחיילים לא יהיו ממוקדים במשימה שיש להם. יש לכם עכשיו משימה, יותר אותו תשרוף את הבית על כל התחולה שלו, מה שאתה תשתמש בו. יש רק נקודה אחת שצריך להזכיר אותה, שאם אדם צריך תוך כדי
תוך כדי לצורך ההתארגנות במקום. זה סיפרו לי הרבה חיילים, אמרו לי, אנחנו מגיעים לאיזה מקום, אוכל יש, טונה יש, לוף יש, אפילו אוכל יותר טעים יש, אבל סירים אין. סירים אין. אז אמרתי להם, אתם יכולים להשתמש בסירים, אין שום בעיה. כי זה באמת כתוב בחוק, החוק אומר דבר מעניין. החוק אומר שאם חייל גנב, עונש שלו שנתיים מאסר. אבל אם חייל לקח ביזה, העונש שלו 10 שנים מאסר. פי 5. למה? לא בגלל שזה גניבה. יש מפחדים שתתפורר הדריכות של החיילים. מפחדים שזה מה שיקרה, שהדריכות תתפורר. רוצים שיהיו, תתן לך כל מה שאתה צריך. רק, אל תתעסק בביזה. צרוף את הבית, אין בעיה. תפוצץ אותו, אין בעיה. על פי ההלכה אמרנו, צריך לומר, אין נקמות, כשמפוצצים בית, צריך לומר, אל נקמות השם, אין נקמות תופיע. ככה הלכה. הלכה שולחן ארוך. אבל אל תתעסק בדבר הזה. וגם, צריך לדעת, יש עוד נקודה אחת. יש אמנות בינלאומיות שאומרות, אל תתעסק עם זה, עד כדי כך, לא יודע אם זה קוים או לא קוים, כשבנות הברית כבשו את אירופה מהיטלר, הם הוציאו חוק שמי שנוגע בביזה, דינו מוות. עד כדי כך. טוב, הם מחמירים, כן? והטעם, מאותה סיבה. לא שזה באמת עונש כזה חמור שדינו מוות, ואני מניח שאף אחד לא נענש בדבר הזה, כי גם בארץ אף אחד, לא היה אחד היו אנשים שלקחו ביזה במלחמות ישראל, אז האדם קיבל חודשיים על תנאי. אף אחד לא נתנו לו 10 שנים מאסר. אבל החוק הזה הוא חוק חריף, כמו שהיה בעולם, כמו שיש אמנת האג ואמנת ג'נבה וכו'. זה חוק חריף, שהוא, אומרים שהבעיה שלו שהוא אין דבר שפוגע במורל או המזיק למשמעת יותר מאשר ביזה וגניבה. זה מזכיר את מה שכותב הרמב"ן, כי תצא מחנה על אויביך ונשמרת מכל דבר רע, דרך המחנות שהם עושים כל תועבה. מה התחושה? התחושה היא, אם אני יכול לשרוף בית, אם אני יכול לראות באנשים ולהרוג אותם, אז מה זה משנה אם אני כבר אנוס, או אני אגנוב, או אני אקח, או... הכל מותר. הכל מותר. כדי שלא תהיה תחושה כזה שהכל מותר, אז יש חוקים שנועדו לעצור את הדבר הזה. כן? כמו שאמרנו, רק לצורך ההתארגנות, אז יש את ההיתר, את הדבר הזה לעשות. ואני רוצה להזכיר לכם, יש... הזכרנו מקודם את רבנו בכי, שכותב על יהושע בן נון, שכשהם נכנסו לארץ, אז הוא מזכיר שמה את מלחמת עמלק, למה אמר יהושע, אמר שמואל לשאול, לא לקחת ביזה, ולמה בביזה שלחו את ידם, מכיוון שזה חלק ממלחמת עמלק הגדולה. אז הוא מזכיר שם עוד פסוק, הוא אומר שכתוב, הרמב"ן כותב, שהמלחמה הראשונה של עם ישראל, והמלחמה האחרונה של עם ישראל, זה המלחמה בעמלק. ואז הוא מביא פסוק שכולם לא מכירים אותו, אבל פה פסוק מאוד חשוב, מיכה, פרק ד', שם כתוב, הפרק מתחיל, פסוקים שכולם מכירים. והיה באחרית הימים, יער בית השם נכון בראש הערים, וניסו המגבעות ונערו על אבמים, הלכו גויים רבים, ואמרו לכו ונעלה אל הר השם, אל בית אלוהי יעקב, וירון המדרכיו, ממש כמו ישעיהו, כמעט אותם לשון. אבל בהמשך, המשך הפרק הוא המעניין. וישבו איש תחת גפנו ותחת ענתו, ואין מחריד כי פי השם דיבר. כי כל העמים הלכו איש שם לאב, ואנחנו נלך בשם השם אלוקנו לעולם ועד. ביום ההוא, כלומר, קודם כל, נתיישב בארץ. ביום ההוא נאום השם, אוספה הצולעה והנידחה הקבצה ואשר הריאותי.
ושמתי את הצולעה לשארית, אני אוסף מכל העמים את היהודים, חלקם צולעים. כואבים 2,000 שנות גלות, ואת הנידחים, הם זרוקים באיזה מקום. ושמתי את הנעלה, את החלשים, לגוי עצום. אנשים, עם חזק, זה שאנחנו רואים בימינו. ומלך השם עליהם בהר ציון מעתה ועד עולם. ואז יש פה פירוש מעניין, כותב אותו המלבים, אבל זה מפורסם. ועתה מגדל עדר, אופל בציון, עדך תעתה ובא הממשלה הראשונה ממלכת לבת ירושלים. אז הוא אומר, מה זה הממלכה, הממשלה הראשונה? הוא אומר, זה לא מתחיל במלכות בית דוד. יש ממשלה ראשונה. כמו שהיה בהתחלה שאול, ואחר כך בת דוד, אז גם לעתיד לבוא, תהיה ממשלה ראשונה, ממלכת לבת ירושלים. אחר כך, תבוא ממשלה שנייה, שהיא ממלכת בית דוד. כמו שכתוב בחזקאל, שבהתחלה כתוב מולך עליהם, איך כתוב שמולך עליהם דוד. ואז, אחרי שעם ישראל יושב בארצו, ונאספים כל השארית, והצולעה, והנידחה, ונהיים גוי חזק, נאספו עלייך גויים רבים. אומרים, תכנף ותחס בציון עינינו. באים כל מיני ערבים, וכל מיני ישמעאלים, וכל מיני פלסטינים, וכל מיני זווים ומצורעים, והם באים לעלות על ירושלים, הם רוצים את ציון, ותחס בציון עינינו. תופנה אל אקצה, רוצים לחיות ירושלים. סיפר לי מישהו, לא אחד, כמה סיפרו לי, שלא היה בית בעזה, שאין שמה תמונה של אל אקצה. הם צריכים להגיד להם, אם אתם רוצים את אל אקצה, לפחות תכתוב את הפסוק. הפסוק, ותחז בציון עינינו. אנחנו רוצים לראות את ירושלים. זה מה שהם אומרים, נכון? זה ממש תיאור מדויק. אחרי שבאה הממשלה הראשונה, אחרי שנשם איש תחת גפנו ותחת תאנתו, אחרי שהשם עושה קיבוץ גליות, והם באים, והם הלא ידעו מחשבות השם, ולא הבינו עצתו, כי קיבצם כאמיר גורנה. הקדוש ברוך הוא אומר להם, אני, אתם לא מבינים מה אני עושה פה? אני התנבטתי מדורי דורות אל עם ישראל שיבוא לארץ ישראל. אספתי אותם מכל העולם, כמו שאוספים אמיר, כמו שעושים בשדה, אלומות ועושים גדיש. קומי ודושי בת ציון. אומר הקדוש ברוך הוא לחיילים שלנו, תדושו אותם, כי קרנך אשים ברזל, ופרסותייך אשים נחושה, ועדיקות עמים רבים, והחרמתי להשם בצעם, וחלם לאדון כל הארץ. זה הפסוק שאומר אותו רבנו בכי. והחרמתי להשם בצעם. כל מה שאתם לוקחים מהם, חרם להשם. חלם עולה לאדון כל הארץ. זה הפסוק שהוא מביא. וזה פסוק שהוא מדבר על מה שקורה בימינו. שבימינו אנחנו צריכים לדעת, זה שכל החוקים הם כאלה שאומרים לחיילים, אל תיגעו בזה, זה כי והחרמתי להשם בצעם, וחלם לאדון כל הארץ. זה היה צריך להיות. אז כמו שאמרנו, יש כמה סיבות. יש סיבה אחת, שזה פשוט כמו אברהם אבינו. זה מתואב בעיניו. כמו עיר הנידחת. יש מקרים, כמו שזה היה אצל יהושע, שזה לוקח את כל השלל
קודש להשם. כמו ביקורים, כמו תרומה, כמו חלה, כמו בן בכור. זה העיר הראשונה שאתה כובש, שיהיה ברור, זה קודש להשם. לכן הוא אומר, הכל להשם. וזה מה שכתוב כאן במיכה, כן? ויש, כמו שהיה אצל עמלק, שזה המלחמה הראשונה של עם ישראל בעמלק, שתהיה ממוקד, תהיה ממוקד בציווי, לא תסתה ימין ושמאל. שאול טעה בזה. שאול לא היה ממוקד. הוא לא היה ממוקד. הם, אנשים לוקחים את השלל, והם אוכלים אותו ושוחטים על הדם, ובמקום להיות עסוקים בלהשמיד את עמלק, הם עסוקים בדברים אחרים. כשהאדם לא ממוקד, ודאי בקרבות הראשונים, אסור שהצבא יהיה מפוזר על דברים אחרים. הם צריכים להיות כולם מורדקים למטרה. זה מה שאומר יעקב אבינו, בנימין זאב יטרוף. בבוקר יאכל עד ולערב יחלק שלל. אבל באותם נבואות שיש, שאומר יעקב מברך את בניו, יש עוד נבואה מאוד חשובה על יהודה. על יהודה כתוב, יש נבואה על יוסף, יש נבואה על יהודה. כמו שאמר תמיד, כל אחד מהם יש לו תפקיד אחר. בנימין, בניה של רחל, הם יודעים להפיל את עשיו. בניה של לאה, יהודה, הם יודעים להפיל את ישמעאל. הם יודעים להקות אותם, את הישמעאלים. וליהודה מה השם מברך, הוא אומר לו, ידך בעורף אויביך. מה זה ידך בעורף אויביך? זה דבר חשוב מאוד, צריכים לומר את זה לכל החיילים. מה זה עורף אויביך? כשהאויב בורח, אז הוא מפנה לך עורף. אומר הקדוש ברוך הוא ליהודה, דע לך, גם כשהוא בורח, אל תגיד הוא לא מסכן איתי, הוא ברח. גם כשהוא בורח, תרדוף אחריו. מזה דוד המלך לומד להקים צבא עם קשת. כתוב, המשפט הראשון של דוד, אחרי שהוא שומע ששאול נופל בקרב עם הפלישתים, והיום הוא ללמד בני יהודה קשת, הלא היא כתובה על ספר הישר. הגמרא אומרת, מה זה הלא כתובה על ספר הישר? אומר דוד, שאול לא הכין צבא. ובאמת, מאז שנכנסו ישראל לארץ, לא היה צבא. לא היה צבא. ליהושע היה צבא, אבל אחר כך לא היה צבא. במשך כמעט 400 שנה לא היה צבא. אומר יהושע דוד המלך לעם ישראל, דעו לכם להקים צבא, זה כתוב על ספר הישר. אומר, מה זה ספר הישר? אומרת הגמרא, איפה? מישהו מכיר את ספר הישר? איזה ספר הישר? אומרת הגמרא, ספר הישר זה ספר בראשית, זה פירוש אחד. למה נקרא ישר? כי האבות נקראו ישרים. והאבות, יעקב אבינו, שהוא נקרא ישר, הוא אומר ליהודה ידך בעורף אויביך, זה יושר. שלא יבואו לכל מיני אנשים עם מוסר עליון, יגידו לך, זה לא יושר. זה יושר. ידך בעורף אויביך, זה יושר. הוא לא פתאום, יש שהוא בורח ממך, הוא לא הפך להיות צדיק. וברוך השם, עכשיו רודפים אחרי הארורים האלה. הם היו גיבורים יום אחד, בשמחת תורה, ומאז הם מתוך המחילות שלהם. גיבורים על תינוקות. ואף על פי כן, ולמרות שהם מתחבים במחילות, צריכים לרדוף אחריהם עד הסוף. פירוש שני, אומרת הגמרא, מה זה ספר הישר? ספר הישר זה ספר דברים. למה? כי בספר דברים, משה רבנו אומר לעם ישראל כמה וכמה פעמים, ועשית הישר והטוב. מצוות עשה מן התורה, אל תסתכל רק על ההלכה. תבין איך עושים אותה באופן של ישרות.
אז אומר דוד המלך, מה זה אופן של ישרות? זה טיפשות להשאיר את האויבים ולהגיד, הם מורתעים. זה טיפשות. ידך בעורף אויביך, תכה אותם, ולא תשוב עד קלותם. זה המצווה, זה הציווי. זה ספר הישר. פירוש שלישי אומרת הגמרא, מה זה ספר הישר? זה פירוש קצת קשה. כתוב בספר שופטים, בימים האלה, בימים ההם, אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. נשמע רע, נכון? אומר דוד המלך, גם בספר שופטים, שהמצב היה על הפנים, ואיש הישר בעיניו יעשה, וכשדבורה צריכה מלחמה, אז קשה לו לאסוף אנשים, רק באים לה כמה צדיקים, מיששכר, מזבולון, ממחיר בן מנשה, אלה באים, אבל אחרים לא באים. אף על פי כן, למרות שהמצב הוא ביש, איש הישר בעיניו יעשה, אם מארגן הצבא, ויפתח מארגן צבא, וגדעון מארגן צבא, ובאופן הזה הם הצליחו לשרוד ולנצח, ולא לקרוס כל תקופת השופטים. אז אומר דוד המלך, אם אז הם הקימו צבא, גם אני אקים צבא. ביום אני למד בני יהודה קשת, הרי כתובה ספר הישר, כמובן שכולם למדו את זה מספר בראשית, ספר דברים, מספר שופטים, ורצון שגם בימינו נזכה לקיים את הציווי, את הברכה שברך יעקב אבינו את יהודה, וממנו את כל עם ישראל. ידך בעורף אויביך, ויכחשו אויביך לך, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה, ויגדיל גדל גדל שמי רבה, ויאמר דברך יהודה, ויאמר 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 יהודה,